אם אתם מאזינים לתוכנית הזאת באופן קבוע, אתם כבר יודעים מוזיקה של מי זה. איש המוזיקה שלנו, דודי פטימר. היי קובי, חג שמח. מה, חג שמח? למה התחפשת? אני האמת לא כזה מתחפש בדרך כלל. אתה לא מתחפש? לא. אף אחד לא מתחפש. מה קורה עם החוסר התחפשויות האלה? אתה התחפשת? אתה מתחפש? אני מתחפש אני מחפש למה להתחפש כרגע. אהבתי. תגיד לי, מה התחפושת שהכי זכורה לך? מה הכי התחפשת? וואו, כמו שכולם התחפשו, לקאובוי, חייל, אתה יודע, מה שהיה בשנות ה-90, פאורנג'ר. אבל אם היית שואל אותי, מה הייתי רוצה להתחפש היום, כאילו? כן, איזה יום אחד, להחליף בן אדם יום אחד, להתחפש לו. הייתי בוחר, זה ישמע לך די קיצי, אבל הייתי בוחר להיות ליצן. כי אני רואה דווקא, השבוע ראיינתי לא מעט ליצנים שהופיעו בפני, אתה יודע, מפונים וילדים ופצועים ו... והבנתי כמה בתוך אתה יודע, בתוך הסיטואציה ההזויה הזאת שלנו, יש בהם משהו סוריאליסטי, הם מצליחים לעלות חיוך בתוך הסיטואציה, זה כוח שהייתי רוצה, תמיד, זה כוח שרק לליצנים. שובו של הליצן, היה תקופה שהם קצת הפחידו אותנו בכל מיני סרטי אימה כאלה, אבל איך שהם חזרו. ג'וקר וכאלה, כן, אבל... נכון, כן. הם חזרו עם היופי שלהם. כן, וזה בעצם מתקשר גם לשיר שהבאתי הפעם. יס. אני בחרתי שיר בשם ליצן כיפורים. ליצן כיפורים, וואו. כן, ליצן כיפורים, שזה השיר הראשון שהקליט והלחין מתי כספי בן ה-17. וואו. וזה הייתה אז תוכנית כישרונות צעירים, תשועות ראשונות, של עופרה סמואל בכל ישראל. ושם הוא הגיע וביצע את השיר הזה, שכתב מאיר אגסי. מאיר אגסי היה מתרגם, צייר, סופר, הוא נהרג בתאונה ב-98. ובשיר הזה שים לב לטקסט. בכל הרחובות יש פורים, אך אצלי זה כמו כיפורים. בכיכר המולת קרנבל והמון פנסים של חשמל, וציירו לי פשט צוחק, אך ברחה לי אשת החק. והדביקו לי אף אדמדם, אך אבוי בי רותח אדם. אני הליצן העצוב, אך למי זה בעצם אכפת? אני הליצן העצוב, אך למי זה בעצם חשוב? מוטב שהפורים יחלוף כבר, רעי, ואלך להסיר את הצחוק מפניי. זה כל כך צמרר אותי, הטקסט הזה, כאילו, זה כל כך מרגיש לי מזוהה עם התקופה הזאת, שאנחנו מרגישים בחוץ את האווירה הזאת של כיפורים, נקרא לזה ככה. כן. ובכל זאת, חג פורים צריכים לצחוק. וזה שיר שבעצם גילה בפעם הראשונה את מתי כספי לעולם, עוד לפני שהוא התגייס ללהקת פיקוד דרום, זה היה בעצם כרטיס הכניסה שלו. מי שבעצם קיבל אותו ואיבד את השיר הזה הוא שמעון כהן, ידידנו. וואו, בונה, אתה מביא לנו היום דאבל. כן, מתי כספי, שמעון כהן. שאז אז שמעון הפיק תקליט בשם עידד לצעירים, שזה תקליט שבו השתתפו גם מירי אלוני וגליה אישי, כל מיני טלנטים צעירים בתחילת הדרך, ששרו שירים מקוריים, וליצן כיפורים, אז אם אתה יודע, אתה יכול לשמוע פה את הנימה של מתי כספי, עוד לפני שהוא יתגבש להיות מתי כספי, מתי כספי, אבל הניצנים הראשונים זה משהו מאוד מתוק, ואתה רואה כבר אז איזה גאון לבן אדם היה בגיל 17, כאילו. הוא היה גאון, יהיה גאון, וישאר גאון. טוב, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, דודי פטימר, זה באמת ממתק רציני. קובי, אז ליצן כיפורים, 1969, יצא השיר, אבל הוא כבר ב-68 בוצע. The Young Mati Kaspi. בכל הרחובות יש פורים, אך אצלי זה כמו כיפורים, בכיכר המולת קרנבל, והמון פנסים של חשמל. וציירו לי פה שצוחק, אך ברחה לי אשת החק, והדביקו לי אף אדם דם, אך אבוי בירותח אדם. אני הליצן העצור, אך למי זה בעצם אכפת? אני הליצן העצור,
אך למי זה בעצם חשוב? מוטב שהפורים יחלוף כבר רעי, ואלך להסיר את הצחוק מפניי. וכל מגילות האסתר הן טובות לליצן של חצר, אך לא לליצן רחובות שנותר ללא אהבות. וכולם מרימים הכוסות ואני קצת שטוי, זה לא סוד. הרקיע מלא זיקוקים, היא פרחה ליצנה כאן מסכים. אני הליצן האזור, אך למי זה בעצם יכפת? אני הליצן העצוב, אך למי זה בעצם חשוב? מותר שהפורים יחלוף כבר רעי, ואלך להסיר את הצחוק מפניי. ושמו פאה על ראשי וכובע לא אנושי, והרחוב מתנקר וזר, וצנחה גם דמעה, זה מוזר. והלילה הולך וגוסס, והיין תוסס בי תוסס, ואני ליצן כיפורים, אפצפץ כאן את כל הפורים. אני הליצן האזוג, אז למי זה בעצם יכפת? אני הליצן האזוג, אך למי זה בעצם חשוב? מוטב שהפורים יחלוף כבר רעי, ואלך להסיר את הצחוק מפניי. אני הליצן האזוג, אך למי זה בעצם יכפת? אני הליצן האזוג, אך למי זה בעצם חשוב? אני הליצן האזוג. או, איזה כיף.